מסע שנתית פה, מבלים בנגב, במהלכו נכיר את דוד בן גוריון. בשבילי זה טיולים, לצאת לבלות עם המשפחה, ליהנות, טיולים בשטח, שביל ישראל. מדבר. יובש ושעמום. נגב בשבילי בן גוריון. נגב בשבילי זה צהוב. מנהיג חשוב שהשפיע על ארצנו, הוא הכריז על ארץ ישראל. מילה ראשונה שעולה לי לראש שאני חושב על הנגב, חול. נגב יבש. בדואים. מילה ראשונה שעולה לי לראש שאני אומר נגב, אחלה עיר. בעצם פדיחה שקרתה לי בזמן הטיול השנתי, זה שהייתי צריכה לעשות פיפי ליד התלמידים. מה זה פדיחה? פעם אחת היה לי מלא אבק, ראיתי מקדימה של הרבה אנשים שישבו, לא מכיר את כל האבק, אבל כל האבק עפו להם על הפרצוף. איבדתי את החבורה. פדיחה בטיול, כשכולם ישנים בלילה באוהל ומשמיעים כל מיני קולות משונים. אני מאחלת ליודניקים למסע הנגב שלהם. א', שתצאו בשלום ותחזרו בשלום בבקשה. ב', שתהנו מכל רגע ורגע. תתחברו לאדמה, תתחברו לשמיים, תתחברו לאוויר, תנשמו, תטמיעו בתוככם את השקט, את הרוגע, את החיים של המדבר. תהנו מהחברה ומהחברים. ושתצאו בשלום ותחזרו בשלום.